מערכת היום את השיעור שלנו. תודה לסמדה שזכתה אותי בזכות הזאת. אמן ואמן. אנחנו מקדישות את השיעור היום לעילוי נשמת אבא של מוריה, אבנר חי שקי, בן חנה נדלי והרב עובדיה, זיכרונו לברכה, רוח השם תניחו בגן עדן, ואלף אלפי הבדלות, יבדלו לחיים טובים, לזרע של קיימה, לגל יצחק בן סמדר וניקול מרים בת שרה, לבריאות הנפש ובריאות הגוף של דניאל בן יפה, אמיליה בת אסתר, שירלי בת גילת ואפרים אפי בן חנה בתור שאר חולי עמו ישראל. סליחה? שרון בת רבקה. עוד מישהו? רון בן מירנה. הילה בת איילה. רגע. הילה בת איילה, רון. בן מירנה. אוקיי, אז אנחנו הגענו לפרשת בהר, והכותרת של השיעור שלנו היום זה משבר השנה השביעית. אנחנו ננסה לבדוק היום באמצעות הפרשה מה יש בשנה השביעית של חיי הנישואים, עד כדי כך שיש לה שם שקוראים לה משבר השנה השביעית. כמה שנים יצא לך? סליחה, אמרנו לשביעית מזמן. בסדר. כן, חשבתי שזה משבר ה-20-30. אני חשבתי שזה משבר העשר, לא משבר השבע. ואני קוראים לזה 7-year איש. היה גם סרט. כן. אנחנו ננסה לבדוק את זה. אז אנחנו בפרשה התשיעית של חומש ויקרא, אוטוטו מסיימים. בדרך כלל הפרשה האחרונה, פרשת בהר ופרשת בחוקותיי, שמיד אחריה, בדרך כלל נקראות ביחד. על השנה הייתה לנו שנה מעוברת, אז הן נפרדות לקצת, הן יחזרו. אנחנו בעצם, פרשת בהר מתחילות בעלייה אל הר, אל הר סיני. אנחנו מחר נחגוג את ל"ג בעומר. ומתחילים לעלות בהר לכיוון חג מתן תורה, לכיוון שבועות, להר סיני, לשיא שלו, מזל טוב שיהיה. היה לו. זה היה לו, מותק. אין לי ילד שהולך בר מצווה בשבת. כן, אבל כל שנה מחדש יש עלייה לתורה בשבת שלך. אז התורה, אנחנו בינתיים, אנחנו סופרים שבעה שבועות מפסח עד חג מתן תורה, עד השיא של הקצה של ההר. התורה מבקשת מאיתנו לספור, וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה, עד ממחרת השבת השביעית תספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה להשם. למדנו את זה על ספירת העומר, ואנחנו סופרים, ואנחנו עסוקים מאוד במספר שבע, שבעה ימים בשבוע, שבע הספירות שסופרים כל שבוע, סופרים את הספירות ואת הצמדים של הספירות, אנחנו עושים את שבעה שבועות עד שמגיעים לחג מתן תורה, ליום השביעי אנחנו קוראים שבת, אנחנו עסוקים מאוד במספר שבע. ובפרשה שלנו, בפרשת בהר, הקדוש ברוך הוא מצווה מאיתנו לשבות לא רק בשבת, אלא לשבות גם כל שנה שביעית, ואחרי שבע פעמים של שנה שביעית כזאת לשבות את השנה החמישים שהיא נקראת שנת היובל. וככה נפתחת הפרשה שלנו. וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת השם, שש שנים תזרע שדיך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ, שבת השם שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור, וספרת לך שבע שבתות שנים, שבע שנים, שבע פעמים, והיו לך ימי שבע שבתות השנים, 49 שנה. והעברת שופר תרועה בחודש השביעי, בעשור לחודש ביום הכיפורים, תעבירו שופר בכל ארצכם. וקידשתם את שנת ה-50 שנה, וקראתם דרור בארץ לכל יושביה, יובל היא תהיה לכם. ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו תשובו. יובל היא שנת ה-50 שנה תהיה לכם. לא תזרעו ולא תקצרו את ספיחיה ולא תבצרו את נזריה, כי יובל היא, קודש תהיה לכם, מן השדה תאכלו את תבואתה, ובשנת היובל הזאת תשובו איש אל אחוזתו. כל כך הרבה מסרים יש כאן, מה אנחנו הולכים עכשיו, יוצאים מן המדבר, נכנסים אל ארץ ישראל, וכל כך הרבה דברים שקשורים בארץ הזאת, וכל הדברים שקשורים בארץ הזאת קשורים למספר שבע ולשבת. שבע ושבת שהוא היום השביעי שבשבוע. אז מעבר, שלום ערב טוב, מעבר להיותה של השבת, היום השביעי, אנחנו מצווים גם בשבת, בערב שבת, להדליק נר של שבת,
לעשות קידוש על היין, לאכול חלה, להדר את השולחן לכבוד שבת עם בשר ודג. ואני אגלה לכם שכל המילים האלה שעכשיו אמרתי בגימטריה קטנה גם הם שבע. כל הדברים האלה שאנחנו עושים בשבת, נר בגימטריה קטנה זה שבע, יין בגימטריה קטנה זה שבע, חלה בגימטריה קטנה זה שבע, שולחן בגימטריה קטנה זה שבע, בשר בגימטריה קטנה זה שבע, דג בגימטריה קטנה זה שבע, כולם שבע. אנחנו רואים אין כאן שום מקריות, יש כאן איזשהו עניין עם המספר שבע. דרך אגב, אני נולדתי, זה בקטן תוסע. בואי ניתן לך דוגמה לנר. איך נר? שאלת מה זה גימטריה קטנה? לא. אז בואי נהיה מאות, כאילו בואי נגיד זה ארבע, זה שתיים, שלוש, כאילו שין זה לא שתיים. נר למשל, נון זה 50 ורייס זה 200. 200 ועוד 50 זה 250. עכשיו את מחברת את שלושת הספרות של 250. 2 ועוד 5 ועוד 0. ומה שאת מקבלת זה נקרא גימטריה קטנה. אוקיי? אז אפשר לעשות זה עם כל דבר. אני דרך אגב נולדתי ביום השביעי של השבוע, בחודש השביעי, והגימטריה של השם שלי היא שבע, כן. סמדר בגימטריה קטנה זה שבע. לא, אמרתי בשעה שבע. שבע ועשרים. אני בשביעי של פסוק. כן. לגמרי. אז זה מדהים לראות איך דווקא בזמן הזה, בתקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו, הפרשות שאנחנו קוראים מלאות במספר, במילה שבת על כל ההטיות שלה. השבת, שבת, שבתון, שבתותיי, שבתות, מושבותיכם, זה גם השבת בפנים, תשבטו, ביום השבת, ושבתה, הארץ, שבת, מלא מלא שבת, וספרתי בשבילכם. שבת זה גם שבת? שלוש? לא, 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 שבת זה מעל הטבע, שבת זה מעל שם. אז אני ספרתי בשבילנו, המילה שבת, על כל הטיותיה, מופיעה בפרשה שקראנו השבת האחרונה, פרשת אמור, 23 פעמים. והמילה שבת על כל הטיותיה מופיעה בשתי הפרשות שאנחנו נקרא בשבת הבאה, בהר בחוקותיי, ביחד, 23 פעמים. אמרתי לנו, 23 מצד הזה ו-23 מצד הזה, ובאמצע היה לנו מה? אירוויזיון. אז אנחנו לא צריכים להתפלא מזה שאנחנו הכל מתאים, כאילו איך אנחנו מדברים על השבת, וזה כל כך הרבה פעמים בשבת, והיה עניין מאוד גדול עם השבת האחרונה, היה סיפור מאוד גדול עם השבת האחרונה בארץ. זה לא פשוט מה שקרה בארץ. מה קרה? שעשו רוויזיון בשבת, במוצאי שבת. כן, אבל עבדו 30,000 איש, קיבלו היתר מיוחד לעבוד בשבת כדי להכין את זה, ומוצאי שבת הם לא ממש חיכו לצאת השבת בשביל להתחיל. היה עניין מאוד גדול עם השבת. הייתה להקה של נכים. של נכים, כן. שיצאה. והם בסוף לא הופיעו, בגלל שהם אמרו להם שהם יצטרכו. לא, הם הופיעו כאורחים. כן, לא, אבל הם אמרו להם שהם לא יכולים להמשיך בתחרות, אם הם ינצחו, הם עדיין יצטרכו לעבוד בשבת. ואם הם היו מתחרים, הם היו זוכים. ברור. אז בוא נראה, האדמו"ר הזקן, רבי שניאור מלאדי, בעל התניא, זה שכתב את בעל התניא, הוא כבר אמר מזמן שאת התורה צריכים לקרוא עם הזמן, לחיות עם הזמן הוא קרא לזה. למה? כי יש קשר בין מה שמתרחש בפרשה. התורה שלנו זה לא משהו שנכתב פעם ושייך רק להיסטוריה. יש קשר למה שכתוב בפרשות שלנו, למה שמתרחש ממש עכשיו בזמן שלנו. אנחנו חיים את התורה עכשיו. אז זה לא סתם ה-23 וה-23 הזה, כי לאיזה מקום הגיע ישראל באירוויזיון? 23. תודה רבה. כן, 23 פעמים המילה שבת מופיעה בפרשת אמור, 23 פעמים בפרשת בהר בחוקותיי, וישראל באירוויזיון הגיע למקום 23. ואיך הקודש היה צריך להיות כדי שיהיה מקום מספר אחד? היה צריך להיות, איך קראו לזה לשיר בשנה שעברה? טוי. טוי, היינו צריכים להיות בטוי, היינו במקום אחר. מרוב שאני רציתי, היה עניין להכניס את השבת יותר מוקדם, להוסיף מהקודש על החול, להליק את הנרות 10 דקות קודם, כדי להראות לשבת שאנחנו בכל זאת אוהבים אותה והיא חשובה לנו לעם היהודי. אז מרוב שכל כך רציתי להכניס את השבת מוקדם, ואמרתי, במקום ב-20 ל... במקום ב-10:08 אני אדליק את הנרות ב-20:08, מרוב שכל כך חיכיתי, הדלקתי ב-20:07. ואני אומרת, מדליקה את הנרות, ואני לבד בבית,
ואני מסתכלת כזה ואומרת, נורא אור, כאילו, יש אור נורא חזק בחוץ, כאילו, מה קרה? כאילו, מה, תהיו, איזה יופי, כאילו, כמה אור אנחנו מוסיפים לעולם עם ההדלקת נורות הזה. ואחרי שאני גומרת להתפלל וזה, אני מסתכלת השעון, אני רואה, אפילו לשבע, אוקיי. אז לא היה לך את השבת מוקדם. אז אמרתי, לא נורא, אז הוספתי הרבה קודש, הרבה אור הוספנו. כן, לא, ובעלי כמה דקות אחרי זה נכנס הביתה והוא מסתכל עליה, אומר לי, מה, איחרתי? כאילו, מה קרה? תצפסתי? אני פשוט הקדמתי. אז זה ברור לפחות לי שיש כאן קשר, שהתורה צועקת לנו על השבת. התורה צועקת לנו בזמן הזה על החילול הזה של השבת, כי באמת תחשבו על זה, שזה פעם ראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל שהשבת מחוללת בצורה פומבית כל כך על ידי המדינה. זה לא שמישהו בבית שלו עושה על האש בשבת או מחליט לנסוע לים, או אנשים כל אחד עושה בביתו מה שהוא רוצה. זה בינלאומי, זה כזה חילול שבת בינלאומי. זה כולם רואים וכולם שם, זה כאילו מחפשים את הכביסה בחוץ. היה כאן משהו מאוד צורם, מאוד, לא, מאוד, מאוד קשה בעיניי. ואני מרגישה באמת שזה לא סתם העניין הזה שעם ה-23 השבת באמת קוראת לנו וצועקת לנו שנתייחס אליה, שנשים אליה לב, שנזכור שהיא קיימת, שנכבד אותה, כי היא שומרת עלינו. אבל העניין הוא שלפעמים כשנמצאים קרוב מדי לדברים לא רואים את התמונה הגדולה, קשה נורא לראות את התמונה הגדולה כשעסוקים בעניין, שמרוכזים בעניין מסוים, אז קשה נורא לראות את המכלול של הדברים. זה הטבע שלנו, וזה טבע שיש לו יתרון מאוד גדול, כי כדי שנוכל להתמקצע במשהו, ולהיות טובים במשהו, ומיונים במשהו, אנחנו חייבים להיות מסוגלים להתמקד בו, ולא לשים לב לדברים שקורים מסביב, כי אחרת לא נוכל להיות טובים במה שאנחנו עושים, אבל זה גם חרב פיפיות, כי באותו אופן, כשאנחנו גם עסוקים במשהו, בריב או בחיכוך או בוויכוח, ואנחנו כל כך עסוקים בעניין עצמו, אנחנו שוכחים את התמונה הגדולה, ואנחנו יכולים בלי להרגיש להרוס בית בדברים כאלה, ובתים נהרסים וטעויות קריטיות נורא יכולות להיעשות, בגלל שלא שמים לב למה שקורה מסביב. אז יש לנו באמת, מהעם שלנו, התקצנות הולכת וגדלה, בין שתי קבוצות, אלה ששומרות שבת ואלה שעוד לא, ומרוב אכפתיות בכל קבוצה נורא רוצה שלקבוצה השנייה היא אכפת ממנה והיא תראה את הצעד שלה ותבין אותו ותקבל אותו. אז מרוב שכל כך אכפת לכולם וכל כך רוצים כל צעד שיכבדו אותו, מרוב כל זה נורא מחייבים אחד לשני כל הזמן, באמת גורמים כאב גדול מאוד. אבל הפעם באמת בשבת האחרונה, מרוב כן כפייה דתית לא כפייה דתית, קרה משהו באמת שהוא בעיניי לפחות נורא, כי הוא יצא באמת כביסה מלוכלכת בצורה הכי פומבית שאפשר. והבעיה היא, אני פוחדת עוד הפעם, שזה בצורה בינלאומית הרי השבת חוללה, כדבר מדיני, כדבר של המדינה. המדינה מייצגת אותה, מישהו כאן מייצג אותנו, אנחנו, המדינה מייצגת אותנו, את כולנו, והמדינה באופן פומבי חיללה את השבת. אני לא יכולה לשכוח את הסיפור של הרב לאו, ש... גדל אצל הדוד שלו בקריית ים, קריית חיים, אני לא זוכרת בדיוק איזה קריאה, הוא היה הרב הראשי שם. זה היה ממש בתחילה, בשנים הראשונות של המדינה, כשאישרו שאוטובוסים אישרו להם לנסוע בשבת, והם פשוט יצאו מהבית כנסת כולם, והרב הניח את הטלית שלו על הכביש, וכל האנשים מהבית כנסת הניחו את הטליתות שלהם על הכביש, והאוטובוס הגיע, והנהג הוא יהודי, הוא לא יעלה על טליתות, והוא עצר והסתובב ויצא מהיישוב, ומעולם לא נכנס יותר אוטובוס בשבת ליישוב הזה. מה שאנשים היו מוכנים לעשות פעם במדינה שלנו בשביל לשמור על השבת, לשמור על הייחוד של העם שלנו. ואני פוחדת נורא שהאירוע הזה שהיה בשבת האחרונה, באיזשהו אופן יחזור וינגוס לנו כעם, כמדינה, ינגוס לנו בישבן בסופו של דבר. כי אם... מה שיושבים דתיים שלא עושים שום דבר. כי אם לאם... לזה יותר. צריכים להכין את זה, אז עבדו לפני. אם לעם שלנו, העם שיושב בציון, זה שחזר אל האדמה שלו בזכות, על סמך זכות היסטורית, על סמך זכות אבות, לא אכפת מההיסטוריה של עצמו, ולא אכפת לו מאבות אבותיו, אז איזה חזקה יש לנו על האדמה הזאת?
ב-29 בנובמבר 1947, ברוב של 33 נגד 11, האומות המאוחדות נתנו לישראל רשות לחזור למדינה שלהם. קיבלנו את המנדט שהבריטים יצאו, ואנחנו נקבל את המנדט בחזרה לארץ ישראל, לאדמה שלנו. אבל הסיבה שאנחנו הצביעו בעדנו, הסיבה שהסכימו לתת לנו את האדמה הזאת, זה בגלל שכולם, כל העולם, מאמין שהאדמה הזאת מגיעה לנו בזכות התורה, בזכות זה שאנחנו, מגיע לנו לשבת, בזכות זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את האדמה הזאת, בזכות זה שזה כתוב בתורה, בזכות ההיסטוריה של עם ישראל. אבל אם לעם ישראל לא אכפת יותר, אז למה שלעולם יהיה אכפת? ואני באמת פוחדת ממה שיקרה. הקדוש ברוך הוא, הסיבה שכל העולם מרשה לנו במרכאות, סובל אותנו בארץ ישראל, זה בגלל שמדינת ישראל הוקמה כדי להיות לא רק ארץ ישראל, אלא להיות מדינת היהודים. ואם אנחנו מנתקים את עצמנו מהקדוש ברוך הוא, אנחנו מנתקים את עצמנו מהקשר שלנו לאדמה הזאת ולמדינה הזאת, אז זה כבר לא שלנו בזכות יותר. זה... אם אנחנו לא שייכים לאדמה הזאת, אז גם האדמה הזאת לא שייכת לנו. זה קצת חזק מדי. זה כן. זה קצת חזק מדי. בסדר, אז אני אומרת מה, אני מביאה כאן את דעתי. לא, זה מצוין דעתך, אבל זה... אני, כי אם זה לא שלי בזכות וזה שלי כי כבשתי את זה, אז מישהו החלק יותר בו ויכבוש ויקח את זה. אוקיי? אז זה כל כך, זה נורא מסוכן, כי הסכסוך... זה לא להגיד ש... הסכסוך הישראלי, הסכסוך פלסטיני-ישראלי, הוא במהות שלו סכסוך אסלאמי-יהודי. זה לא סכסוך מדיני, זה סכסוך דתי. האסלאם טוען להיות הדת האמיתית היחידה, והם ממציאים, הם כל הזמן ממציאים מחדש איזשהו קשר דתי שיש להם היסטורי לירושלים ולמדינת ישראל ולאדמה הזאת. אז אם אנחנו מנתקים את הקשר שלנו, אז אנחנו, אני מרגישה שאנחנו נותנים להם נשק, זה בעיניי. אבל זה לא בדיוק ככה, איבד שם את כל אירופה בזמן שהיו שם טילים, ואנשים נשארו ולא עזבו את מדינת ישראל ואמרו שמדינת ישראל זה מדינה טובה והיהודים צריכים להישאר במדינת ישראל. עשית גם דבר טוב, זה לא רק דבר רע. אוקיי, אז עבדו כמה אנשים בשבת ומישהו רבני נתן להם היתר. אז שיבואו כל הרבנים ולא יתנו היתרים מתי שמתחשק להם. בטוח גם שלא דתיים שעבדו שם בשבת, אז היתר הזה... בדיוק, מישהו נתן את היתר הזה בתוך המדינה שיושב במקרה בתוך הממשלה. אבל באו אנשים ממדינות אירופאיות שלא אוהבות את ישראל וירדו על הראש שלהם טילים והם נשארו במדינת ישראל, אז זה קצת חזק. אוקיי, אני עוד פעם, הסיבה שיש ציונות זה בגלל שיש ציון, וציון זה מהתורה. והתורה זה מצוות, ומצוות זה הקדוש ברוך הוא, וצריך להיזהר לא לנתק את הקשר הזה. כשמנתקים את הקשר, אז הטעם של הדבר נאבד. זה צריך... אבל אני לא כל כך דתייה כמוך, ויש לי קשר מאוד חזק לארץ ישראל. כן, זה לא כל כך... לארץ ישראל מאוד חשוב לי, ואפילו... אני לא מדברת עלייך, אני מדברת על איך מסתכלים עלינו מבחוץ. אבל לא משנה, לי זה לא מפריע. אני שמחה שזה היה בישראל, שזכינו, שראו כמה שבאו, שלנו יפה, שאנחנו חיים טוב, שכמה שמתקיפים אותנו, 700 שעדיין נשארו, שעדיין נופיעו. ארץ יפה ופורחת, ואנחנו יצירתיים ובונים ועושים, ואנחנו לא רק חושבים על טרור והרג. אז יש כאן זוהר. ואם יושבים רבנים, לפי ההלכות שיושבים בממשלה, לא היו צריכים לתת תיאטרים, נקודה, אם זה מדינת היהודו. היהדות, אין על זה ויכוח. נכון. העובדה שהרבנים נותנים תיאטרים מתי שבא להם. אז... אוקיי. אז לא! אז אנחנו עוד אופן, אני חוזרת לעניין של השבת. כתוב... מדינת היהודים, מה נצא לחזור? עוד יום בשבת, הוא לא במדינת ישראל, נקודה, פיריד, end of story. אם באים אנשים ונותנים היתרים, אז יש פה בלגן. ואני מאמינה, אני יודעת שלא סמדה, אבל כל יהודי הוא יהודי בשביל מה שהוא מאמין שהוא יהודי. ואיך שהוא עושה את הדרך שלו. כל ישראל, יש להם חלק לעולם הבא. לכולם. לא כל חברי ישראל שמקיימים תורה ומצוות לפי ההלכה. כל ישראל יש להם חלק. לגמרי. זה לא מגיע לתורבים זה לזה. אוקיי. יש לנו הרבה עבודה. אבל בסדר, אבל עדיין אני... במסכת שבת כתוב, אמר לו הקדוש... כך שהוא רוצה להיות יהודי. זה הכי חשוב.
שהוא רוצה להתייחש לעם, זה מה שחשוב, ולא חשוב אם אני הדלקתי את האור או לא הדלקתי את האור או נסעתי, מה שחשוב זה מה שפה בפנים, לכל אחד שאתה רוצה להיות יהודי. זהו, בשבילי זה יותר חשוב מזה שאני אשמור על כל ההלכות, כי אני יכולה להביא לך מיליון אנשים שהם כל כך קדושים, הם שומרים על כל ההלכות, אבל מצד שני הם מרמים וגונבים וחיות אדם. נכון. זהו. ונותנים היתרים. אז בגלל זה זה קשה לי מה שאמרת. אני מנסה, אני... אני הודעה שלך, אני מביאה, אני מביאה את הזווית, את הזווית ראייה שלי. לא, אני מכבדת. אני מביאה את הזווית ראייה שלי, אני חושבת. מה שמך? חלי. החל? חלי. החל? אז יש משהו שנקרא יהדות, ויש יהודים מה שעושים עם זה, ויש הפרדה. היהדות מייצדת משהו מסוים, ומה שיהודים עושים זה דבר אחר. נכון, ובזה... ולכן מישהו שהוא לא שומע בדיוק, או אנשים ששומרים ועושים, יש להם קצת יתיות בכל מיניים, אז זה חורה להם. אז מה שאתה צודק זה נכון, אבל מבחינה הלכתית, בפרט של פעם שהקדוש ברוך הוא קבע, שאומר מלכי המלכים, הוא קבע לנו סט של דברים, מה כן ומה לא. עכשיו, כל אחד מאיתנו עובר חטאים על ימין והשמאל, קצת יותר, קצת פחות, כל אחד משהו למד, אנחנו תמיד משתדלים לעשות יותר. עכשיו, כל הנקודה שהיא מנסה להבהיר פה, זה... אני מבינה את צמדה. אני מבינה את צמדה. אני מבינה את צמדה. אני לא... אנחנו לא כנגדה, אבל מי שנתן היתרים זה רבנים שעושים הלכות. אז לא רק זה, לא רק זה. אי אפשר גם לזרוק את המילה רבנים, אנחנו יודעים בדיוק איזה היתרים נתנו, ואיך אנחנו לא יודעים את כל הפרטים, אז כדאי להמעיט. בקטע הזה אנחנו לא בדיוק איזה היתר נתנו, אנחנו לא יודעים את הפרטים. אני לא יודעת, אין מה. אז תבררי. לא, לא, אני רק מתחת, אני לא יודעת בדיוק מה... אבל... לא. אז ציונות זה מציון, וציון זה התורה, ותורה זה מצוות, ומצוות זה קודם כל שבת. כי זה שבע. אמר, כתוב במסכת ברכות, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, זה שבת שמה. אני מבקש ניתנה לישראל, לך ועודיעם. יש הרבה הרבה לדבר רק על המשפט הזה, אנחנו לא נתעכב עליו, אני רק מקריאה אותו היום. אחד העם, שהוא אבי הציונות, במאמר שלו, שבת וציונות, כתב, יותר משישראל שמרו את השבת, שמרה השבת אותם. למה? למה הוא מתכוון? נדמה לנו שאנחנו מקריבים משהו בזה שאנחנו שומרים שבת. אנחנו צריכים לוותר כל כך הרבה דברים כדי לשמור שבת. אבל האמת היא שמי ששומר על מי זאת השבת על עם ישראל ולא להפך. למה? כי לולא השבת שמאחדת את כל עם ישראל ומייחדת אותנו, כן? והופכת כל אחד ואחד מישראל להיות חלק מהעם הזה ולהיות שייך לישות הזאת שקוראים לה יהודים של עם ישראל, לא יהיה יותר עם ישראל. אם לא יהיה עניין של עשייה משותפת של כולנו, שהיא זהה אצל כולם, אז אין כלום שמאחל אותנו, שום דבר שמדביק אותנו. בזכות שמירת השבת אנחנו עם, ואם לא יהיה מי שישמור שבת יותר, אז לא יהיה חס וחלילה יותר עם ישראל. זה לא יקרה, זה לא יקרה חס וחלילה. אבל ובסופו של דבר לא יהיה הבדל בינינו לשאר העמים האחרים, כי זה הדבר שמייחד אותנו. הרעיון של השבת זה רעיון שהיהדות הביאה לעולם. עד אז לא היה בכלל את הרעיון של יום מנוחה. אבל השבת היא יותר מיום מנוחה. רצינו שתהיה לנו מדינה משלנו, שלא נהיה מעורבבים בגויים, שלא נהיה נתונים לחסדים שלהם, שלא ישנאו אותנו, שלא ישחטו אותנו, אבל אם אנחנו נתערבב איתם, אז, לא, אז, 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 אז אין שום משמעות למה שעשינו, אם אנחנו נתערבבים איתם. אם אנחנו לא נעשה הבדלה, הם יעשו הבדלה. נכון, וצילי שניידר אמרה לי פעם, שהיהודים לא עושים קידוש, שזה הבדלה, להבדיל, הגויים עושים הבדלה. אם אנחנו לא דואגים לעשות את זה. והאמת היא, כן. אם אתה מתנתק מהיהדות שלך, תמיד יהיה מישהו שיזכיר לך. שיזכיר לך שזה יהודי. אז אנחנו חייבים לראות את התמונה כולה, באמת, צריכים להסתכל על התמונה כולה ולהבין שהסך הוא יותר מכל החלקים שלו, ולכל חלק בתוך הדבר הזה יש משמעות, וכל חלק בתוך כל הדבר הזה, המורכב הזה, משפיע. וצריכים לשים לב, אז אני כזה עכשיו שמתי זרקור על חלק אחד, רק בשביל להראות אותו. הרב דניאל זר כותב, הוא מביא מהזוהר, שכתוב בתרגום, יהודי שמחלל שבת אין לו חלק בעם ישראל. זה לא, לא צריכים להסתכל על זה בצורה לא טובה, אלא הכוונה זה שהבן אדם עצמו כאילו מוציא את עצמו מהכלל.
מוציא את עצמו מהכלל, אומר, אני לא שייך לדבר הזה, אני מוציא את זה, והוא מביא משל של החפץ חיים, רבי ישראל מאיר הכהן מרדין, שדרך אגב הרב לאו שהזכרתי אותו מקודם, קרוי על שמו. הוא המשיל את זה, מה שסיפרתי לך בטלפון, מצאתי את המקור, זה החפץ חיים מספר את זה. שאיש אחד היה רגיל כל בוקר ללכת למכולת, לקנות מצרכים הביתה. ובוקר אחד הוא הלך למכולת, אבל המכולת הייתה סגורה. אז הוא אומר, טוב, אני אעבור עוד כמה שעות. הוא הגיע עוד כמה שעות למכולת, והמכולת עדיין סגורה. אז הוא אמר, טוב, לא נורא, אולי יש לבעל למכולת, משהו חשוב לסדר מחוץ לעיר. הוא יבוא מחר. הוא הגיע למחרת, המכולת סגורה. הוא הגיע ביום השלישי, המכולת סגורה. וביום הרביעי שהוא הגיע, הוא ראה שהשלט שהיה על מעל המכולת, הוסר. אז הוא הבין שאם הבעל המכולת הסיר את הסרט, את השלט מעל המכולת, אז סימן שהעסק נסגר, שאין יותר עסק, אז העסק הזה נסגר. אז הנמשל הוא שכל זמן שיהודי שומר את השבת, אז יש עליו את השלט, אני יהודי. כמו השלט של המכולת, שיש על המכולת, שהיא פתוחה. יש שלט, אז יש את זה. הבן אדם, האיש של עילוי נשמתו הנוחמן, תשעים הערב את השיעור שלנו, פרופסור אבנר חי שקי בן הרב עובדיה זיכרונו לברכה, הוא ידע בכל התא ותא של הגוף שלו כמה חשוב הקשר שבין עם ישראל לארץ ישראל, והוא הקדיש חלק נכבד מאוד מהחיים שלו לסוגיה הזאת. הוא ידע שהדרך היחידה להשאיר את הארץ הזאת שלנו בידי עם ישראל זה לשמור על הצביון שלנו כעם יהודי. וכדי לשמור עלינו, על הצביון שלנו כעם יהודי, הוא פעל באמת ללא הרף ועשה דברים מדהימים עם העניין של החוק של מי יהודי. ואני רוצה עכשיו להזמין את המערכת שלנו, את הבת שלו, מוריה שקי, לספר לנו קצת על המאבק, לא על המאבק שלו, על הפעילות שלו למי הוא יהודי. אז ההלכה בארץ ישראל זה שהיהדות של בן אדם, מי הוא יהודי, זה לא לפי ההלכה. עד היום דרך אגב, זה לא על פי ההלכה מי הוא יהודי. שנת 72 עלה הנושא הזה לראות גשם? לא, זה רק רוח. בשנת 72 עלה הנושא הזה להצבעה בכנסת, והרוב, שאבא שלי זכרונו לברכה היה בכנסת, הוא היה במפדל, הם היו ברוב, בקואליציה. האופוזיציה הייתה בערך 20 איש, משהו כזה. גולדה מאיר אמרה להם להצביע, להימנע, זאת אומרת לא בעד, לא נגד, אלא להימנע. והמפלגה, מפלגת המפדל של אבא שלי זכרונה, תכננו להצביע להימנע, והרבי מלובביץ', זכרונו לברכה, יצר קשר ישיר עם אבא שלי, ופשוט אפשר פחות או יותר ציווה עליו, לא להימנע, אלא פשוט ללכת עם האופוזיציה. ברגע שהוא נבחר ובחר במשהו להיות נגד המפלגה שלו, פיתרו אותו. זאת אומרת, הוא ידע כשהוא הלך לעשות את זה, שהוא הולך להתפטר מתפקידו כסגן שר, והוא לא חשב אפילו פעמיים. הוא פשוט הצביע עם האופוזיציה, כמובן בעד חוק השבות, והתפטר מתפקידו בתור השר. וזה מאוד, זה באמת מתמצת את הבן אדם המופלא הזה, שזה אבא שלי, שעד היום אני לא הכרתי עוד מישהו כזה, ולא, אני לא אומרת, כל אחד חושב את זה על אבא שלו כמובן, אבל אני כל כך חושבת עליו במושגים באמת כאלה סופרלטיביים עצומים, כאילו בן אדם באמת ענב מכל האדם, הכי צנוע שיכול להיות, בן אדם שתמיד מחזיק ספר ביד, גם כשהוא הולך לקנות חלב במכולת, אם אולי אם יהיה תור של איש, אז יהיה לו דקה לקרוא, בכל התמונות של החתונה שלי רואים אותו עם ספר, רק אחרי זה אמרנו, איך אף אחד לא שם לב שהוא יחזיק ספר, כל התמונות הוא מסתובב ביד, שמכבד, היו את זה אבא שמשאיר לאמא שלי כמעט פעם, פעמיים בשבוע, בשולחן המטבח איזה שיר מאלף עם ניקוד מושלם, עברית מדהימה, אהבה עצומה לילדים, כן, הוא דור שישי בצפת, ועד היום יש בצפת בית שקי, זה נקרא, אם עוברים שם בכל הסמטאות, זה בית שסובב בארבעה בתי כנסת מכל כיוון, ואני יכולה פשוט להמשיך שעות, אני סמדר ביקשה שאנחנו נצמצם את זה לעניין של הנושא הזה של מי הוא יהודי.
אבל באמת, כאילו זה באמת, הוא נודע אחרי כן לימים, בזכות זה שהוא הסכים לוותר, כמה אנשים מוכנים לוותר על הכיסא, על הכיסא שלהם, על הנהג, על החשיבות. מה רבי מלובביץ' הבטיח לו? מה, צפריה? לא, צפריה. לא, צפריה. לא, נו. צפרי מה הבטיח לו. מה הבטיח לו? הוא הבטיח לו שהוא יבחר עוד, הוא הבטיח לו שהוא גדול עוד יותר. הוא אמר לו שכמו אצן, כמו ספורטאי, שצריך לקחת צעד אחורה בשביל לזנק קדימה, אז הוא אמר לו ככה גם אתה, אתה לוקח צעד אחורה כדי שתזנק קדימה. ובאמת. ובאמת, הוא אחרי כל הסיפור הזה, הוא עזב את הפוליטיקה לכמה שנים, הוא לימד משפטים באוניברסיטת תל אביב, ואז הוא חזר לפוליטיקה והפך להיות הראש מספר אחד של המפדל, והוא פשוט עשה דברים באמת באמת נפלאים, גם להכל, כאילו לספרדים שבזמנו היו כל כך, הייתה כזאת אפליה, אז הוא תמיד נלחם לתת מלגות לסטודנטים, אם זה דתיים, ימין, שמאל, הוא תמיד קירב בין כולם, הוא גם היה מרצה של למשל אריאל שרון, יוסי שריד, אף פעם בכנסת אין שום תיעוד של אף אחד מהם, צועק על אבא שלי, מדבר אל האף שלו בכבוד, תמיד הם התחילו מורי ורבי, מורי ורבי, למרות שאבא שלי היה הכי ימין, והם היו הכי שמאל, חלק מהם, אף פעם הם לא דיברו עליו שלו בכבוד, אפילו אם הוא זעף, הם מורי ורבי, אבנר שקי, אבנר שקי, ואני הייתי בנוכחות הרבה מהאנשים האלה, הייתה לי את הזכות בחתונה שלי, רבין היה, וביבי, וכולם היו, ובאמת תמיד כולם כיבדו אותו, בגלל שהוא כיבד את הבריות, הוא מהצד שלו גם כן, לא משנה מה הייתה הדעה, אתה חילוני, אתה דתי, אתה בעל, אתה נגד, אתה לבן, אתה שחור, לא משנה מה, הוא באמת כיבד את הבריות, וזה מה שהוא לימד אותנו, אני מקווה שקיבלתי ממנו איזשהו חלקיק קטן של זה, אבל זכינו. כשאני אעביר את השיעור אחר כך בקבוצה, אני אצרף לכם גם קישור לאתר שהקים להמשכה שלו, שיש לנו במון מידע עליו, וגם לסרטון וידאו קצר שהכינו עליו ממש בקצרה. יש אתר על אבא שלי, ויש שם את כל הווידאוים שהוא נפגש עם הרבי מלובביץ', עם כל מיני מדבידים. ורואים גם את מוריה שם עם הרבי מלובביץ'. כן, כן. תודה רבה מוריה. אז אני באמת, אני באמת לא יודעת, ואנחנו לא יודעת אם יש מישהו שיודע, למה הקדוש ברוך הוא החליט דווקא על השבע הזה, למה דווקא ביום השביעי, ולמה דווקא יום השביעי הוא שבת, ולמה דווקא השנה השביעית היא שנת שמיטה, ולמה שבע פעמים שבע זה שנת היובל, ולמה דווקא השבע הזה, אני לא יודעת, אין לי מושג, בטוח יש לו סיבה, אבל מה שאני בטוח גם עוד זה, שגם אם אני לא יודעת למה דווקא השבע הזה, אני לא יודעת מה, יש לי כאן איזו שערה שאני מציקה לי. אנחנו ננסה לראות מה יש מההנהגות שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו ללמד אותנו על החיים הפרטיים שלנו שלא קשורים למצוות כרגע. אז בואו ננסה להבין קודם כל מה הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. מה הוא מבקש מאיתנו לעשות ביום השביעי? מה הוא מבקש מאיתנו לעשות בשנה השביעית? ומה הוא מבקש מאיתנו לעשות בשבע כפול שבע בשנת היובל? אם אנחנו מתבוננים לעומק ותכף אנחנו נסתכל, אנחנו רואים מכנה משותף לשלושת הדברים האלה. בשלושת הדברים האלה הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לשמוט, לעזוב, להניח, לנוח. זה מה שהוא מבקש ממנו, מאיתנו, בשלושתם. בשבת הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לזכור שלמרות שאנחנו מוכשרים ויכולים הכל ויכולים המון, כל מה שיש לנו זה ממנו. זה מה שהוא מבקש מאיתנו שנזכור בשבת. הוא מבקש מאיתנו בשבת להניח לבריאה ולא להתעסק בה, לא להתערב בה. כל בעצם למתת המלאכות האסורות בשבת, אם מסתכלים על זה במבט יותר רחב, מעבר לפרטים הקטנים, הקטנוניים האלה, של זה כן וזה לא וכן לקרוא וכן, מעבר לזה, המהות של כל הדבר הזה זה, אל תתערבו לי בבריאה. שישה ימים אתם עסוקים בלעשות, לברוא וליצור, ובשבת אני מבקש לכם לא ליצור כלום. אתם לא מתערבים. אתם מקבלים את הבריאה כמו שהיא ומתייחסים אליה בלי לנסות לשנות אותה, בלי לנסות ליצור שום דבר חדש. בגלל זה לא קוראים כדי לא ליצור מדבר אחד שניים. בגלל זה לא כותבים כי כתיבה זה יצירה של דבר חדש. בגלל זה לא מציירים כי לצייר זה יצירה של דבר חדש. זאת אומרת, כל המהות של מה שאסור, שמבקשים אתנו להניח בשבת, זה כל מה שבעצם הוא יצירה. יצירה של דבר חדש. זה אומרים לנו לעשות. וכתוב לנו בפרשת ויקל, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם, כל העושה בו מלאכה יומת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת.
מלאכה, כמו שאמרנו, בניגוד לעבודה, זה יצירה של משהו חדש. אז הוא מצווה מאיתנו לא ליצור שום דבר חדש, להניח, לעזוב, כן? ואם אנחנו מניחים את השבת, ואם אנחנו מניחים לה, הוא מבטיח לנו שכל השפע שיהיה לנו בעצם יגיע מהשבת הזאת. כי כתוב שמי ששומר שבת, הפרנסה שלו מובטחת. איפה זה כתוב? בפיוט לך דודים, אנחנו שרים, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. אז איך אנחנו יודעים את זה? אנחנו יודעים את זה מהפסוק הזה שקראנו עכשיו. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש שבת שבתון להשם. תעשה בסגול ולא תעשה בפתח. אם תשמור שבת, כל המלאכה של ששת ימי השבוע תעשה עבורך. לא אתה תעשה אותה, המלאכה תעשה עבורך. הדברים יעשו כבר בשבילך, לא תצטרך לתרוח כמעט כלום. מה כתוב? צריך כמובן לעשות משהו, צריך שיהיה מקור של השתדלות כאן בעולם הזה, כדי שנזיז כאן משהו, כדי שיגום לתזוזה שם בעולמות העליונים, שיביא לנו את כל, שיוכל להוריד את כל השפע הזה של הברכה. אבל הברכה בסופו של דבר מגיעה מלמעלה, לא מפה. את ההנאה של זה אנחנו מתחילים פה, אבל מלמעלה זה בסוף מגיע. והברכה בעצם זה משהו חשוב. זה לא כמה מרוויחים, אלא זה שיש ברכה במה שמרוויחים. כי בן אדם יכול להרוויח המון, וחס וחלילה הולך הכל לתרופות. על האיסטר שלא ילך. אבל אפשר להרוויח מעט מאוד מעט, וחיים נהדר. יש בריאות, יש שמחה, יש שלום בית, יש נחת מהילדים. מי צריך מיליונים בבנק כשיש את כל הדברים האלה? אז מה שאנחנו מחפשים בעצם זה את הברכה בתוך הדבר, ולאו דווקא כמה זה הרבה. אנחנו מברכים כל שבת בקידוש, אם תשיב משבת רגלך, עשות חפצך ביום קודשי, וקראת לשבת עונג, לקדוש השם מכובד וחיבתו מעשות דרכיך, ממצוא חפצך ודבר דבר. אז תתענג על השם, וירכבתיך על במותי הארץ, והחלתיך נחלת יעקב אביך, כי פי השם דיבר. אם תשיב משבת רגליך, אם לא תעשה בשבת מה שאתה רגיל, אם תימנע מלעשות מה שבא לך, מההרגלים שלך, מה שבא לך, אם תחזיר לי את השבת שלי, תיתן לי בחזרת השבת, תיתן לי לנהל את השבת, תכבד אותי, תמליך אותי, אז תהיה השבת בשבילך עונג. אז יהיה בשבילך, ומשם תצא כל הברכה, משם תצא לך כל הברכה. אז בשורה התחתונה, בשבת הקדוש מבקש, הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו בשבת, לעזוב, לשמוט, להניח ולנוח. זה מה שהוא מבקש ממנו. אותו רעיון, בסקל קצת אחר, מתקיים לגבי שנת השמיטה, כן? תכף עם ישראל נכנס לעם ישראל ונגמרו הפינוקים של המדבר, לארץ ישראל נכנסים ונגמרו הפינוקים של המדבר. אין יותר מן, אין יותר מים, אין יותר... ביי מותק, שיהיה לך בהצלחה. פינוקים של מדבר, תשמע, סלב מגיע משופד על האש מוכן, המן יורד מהשמיים, הבאר מסתובב איתם, סמלתך לא בלתה ונעלך לא בלתה מעליך, ענני קודש מעלינו, בלילה יש עמוד השן, ניסים ונפלאות מסביבנו כל הזמן, פינוקים של מדבר, הם מסתובבו עם אייר-קונדישן צמוד. פינוקים, נכנסים לעם ישראל, עכשיו צריכים להתפרנס. עכשיו מגיעה הפרנסה. וכאן תמונה הסכנה, כי כל זמן שהעם במדבר ויש מסביבו את כל הניסים והנפלאות שמתרחשים, כל זמן שהעם במדבר, הנוכחות של הקדוש ברוך הוא מוחשית להם. הם רואים את הניסים מתרחשים כל הזמן. אבל ברגע שאנחנו נכנסים עכשיו לארץ ואנחנו צריכים להתפרנס לבד, לעבוד את האדמה ולהתפרנס לבד, אנחנו עלולים לשכוח, לא לשים לב ולשכוח מאיפה באמת מגיע כל השפע הזה. האם זה באמת, זה מגיע בזכות זה שאני מזיעה על האדמה ומאבדת אותה? האם זה מגיע בזכות המעם, בזכות זה שאני עובדת? בגלל זה יש לי את כל היבול? או שהיבול מגיע משמיים? אז עוד הפעם, התזכורת הזאת, כמו בשבת, מגיעה עוד הפעם בשנת השמיטה. שלא תתבלבל ותאמר, ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. שלא נגיע למצב הזה. אנחנו מגיעים, עוד הפעם, משנת השמיטה, להיות מחוברים למי שאמר והיה עולם, להיות מחוברים לעניין הזה. בחסדיו של מי אנחנו תלויים? להשם הארץ ומלואה. הארץ היא שלי. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו שמי שישמור על שנת שמיטה, בשנה השישית, יהיה לו פי שלוש יבול מכל השנים האחרונות.
ויש עדויות, אם תיכנסו לאינטרנט ותחפשו מהשנים האחרונות מחקלאים בארץ ששומרים על שנת שמיטה, שמעידים עם, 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 עם הוכחות על היבול המשולש שיש להם בכל שנה שישית. אני מכירה מישהו אחד. כן, לגמרי, זה מי ששומר שנה שמיטה, כתוב. וכי תאמרו מה נאכל בשנה השביעית, הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. והקדוש ברוך הוא עונה להם, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשה את התבואה לשלוש שנים, וזרעתם את השנה השמינית, ואכלתם מן התבואה ישן עד השנה התשיעית, עד בו תבואתה, תאכלו ישן. מה הוא אומר? הוא מבטיח שבשנה השישית יהיה פי שלוש יבול, כך שיהיה מה לאכול גם בשנה השישית, גם בשנה השביעית שאסור לאבד את האדמה, את הקרמים, את המטעים וכו', וגם בשנה השמינית, כשזה הזמן שצריכים עכשיו לזרוע מחדש ולאבד מחדש, עד שהאדמה בשנה השמינית שוב תיתן את יבולה, שזה כמעט יהיה כבר השנה התשיעית. זאת אומרת, יש לנו הבטחה לשלוש שנים, זה כאילו, זה לא נתפס בכלל, אבל מי ששומר שנת שמיטה, מעיד, הנה, וגם חלי אומרת שהיא מכירה מישהו כזה באופן אישי, שבאמת זה מה שקורה. בשנה השישית יש פי שלוש, פי שלוש. אז בשורה התחתונה, מה הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לעשות בשנת השמיטה? עוד הפעם, לשמוט, לעזוב, להניח, לנוח בעצמנו וגם לתת לאדמה לנוח. לא רק אנחנו, עכשיו גם האדמה. לבריאה של הקדוש ברוך הוא לתת לנוח, על אמת. לא רק יום אחד, אלא שנה שלמה. אוקיי? כמו שאנחנו לא מתערבים, לא מתערבים בבריאה ביום שבת, בשנת שמיטה לא מתערבים בבריאה מבחינת פרנסה, מבחינת יבולים, עם האדמה. ושנת היובל, זה 7 כפול 7, מעבר להיותה שנת שמיטה, שאותם תנאים חלים גם עליה כשנת שמיטה, שלא זורעים ולא קוצרים ולא אוכלים שום דבר מהתבואה של האדמה, ולא מאבדים את השדות ולא תקרמים ולא תמתאים, לא נוגעים, לא קוטפים, לא שום דבר, 3 דברים נוספים מתרחשים בשנת היובל. 1, בית הדין מודיע בשופר על בואה של שנת היובל, זה דבר אחד. זאת אומרת, יש כאן עניין של התערבות שלנו בהבאה של השנה הזאת, ואנחנו לא ניכנס לזה כי זה לעצמו עניין. דבר שני, העבדים העבריים חוזרים לביתם. ודבר שלישי, השדות, גם אלה שנמכרו וגם אלה שהוחכרו, הוזכרו, חוזרים לבעליהם המקורים. אותם בעלים שקיבלו את האדמה עם חלוקת הארץ לפני הכניסה לארץ ישראל. זאת אומרת, בשנת היובל הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו להוסיף עוד נדבך לשמיטה, לעזיבה הזאת, ולהחזיר את סדר הדברים לקדמותם. כאילו להחזיר את הכל כאילו לבראשית. מתחילים מבראשית. מתחילים מחדש. אנחנו מחזירים בחזרה, עושים ריסט, כמו ריסטארט כזה, ריקלקוליישן, מחזירים בחזרה, עושים כאילו, יתחו למחשב. הכל חדש, הכל חוזר למקור שלו, לסייף מוד שלו, כמו שזה היה בהתחלה. לא סתם תנוחו, לא סתם אל תתערבו לי בבריאה, אלא תזכרו, זה לא שלכם, זה שלי, אני מבקש את הכל בחזרה להחזיר. האנשים האלו שלא שייכים לכם, העבדים האלה הם לא באמת הרכוש שלכם, הם שלי, הם עבדים שלי, הם יהודים. האדמות האלה לא שלכם, האדמות האלה שלי. אני נתתי לכם אותם, ולכן כל אדמה תחזור לבעלים הראשוני שלה, זהו. להחזיר את הדברים לסדר הקדם שלהם. אז בואו נראה איך זה מדבר אלינו, איך, מה יש למסר הזה למסור לנו בחיים הפרטיים שלנו. אחרי ירח הדבש, מתחילים החיים, וכל זוג עובר במהלך שנות הנישואים שלו 5 משברים. משבר השנה הראשונה, שנקרא משבר שנת הדבש, משבר הילד הראשון, משבר השנה השביעית, או משבר שנות הדבש, משבר אמצע החיים, ומשבר הקן המתרוקן. יש 5 משברים. אז חשוב לא להיבהל. כן, לא חשוב להיבהל. חשוב מאוד לא להיבהל מהמילה משבר, כי משבר זה בעצם שלב שבו אנחנו עוברים למשהו חדש. זה משבר. לאבנים שעליה יושבת היולדת בלידה קוראים משבר. יושבת על המשבר, על האבנים האלה, קוראים להם משבר. למה? כי היא מביאה חיים חדשים לעולם. זאת אומרת, היא נמצאת במשבר, היא נמצאת בין לבין משהו. בין דבר אחד לדבר חדש שהולך עכשיו לקרות. בסינית, הסימן, האות שמציין את המילה משבר, זה שילוב של שתי מילים, כאילו אותיות, כסימנים כאלה. שאחד מציין סכנה,
והשני מציין הזדמנות. ביחד סכנה פלוס הזדמנות בסינית שווה משבר. זאת אומרת שהמשבר אומנם הוא מקום מסוכן, כי זה יכול גם ללכת לא טוב, חס וחלילה, במקום הזה, בעל התפר הזה, אבל יש בו הזדמנות לחיים חדשים. יש בו הזדמנות למשהו חדש שהוא יותר ממה שהיה קודם, של בלי המשבר הזה אי אפשר היה להגיע אליו, אי אפשר היה למצוא אותו. אז בעצם משבר, אם אנחנו מסתכלים על זה בלי להיבל מהמילה, זה בעצם קו התפר בין הנורמלי שאנחנו מכירים עד היום, לבין הנורמלי החדש שנתרגל אליו בעתיד, למשהו חדש. בגלל זה אלה המשברים. כי משבר השנה הראשונה של חיי הנישואים, זה עד עכשיו חיינו בנפרד. אוקיי, אנחנו אומרים נישואים, אבל היום אנחנו גם מתכוונים לגרים ביחד, לקשר, כאילו עברנו לגור ביחד. אז יש הבדל בין שניים שכל אחד גר עם עצמו, ועכשיו עוברים לגור ביחד. זה משבר, כי זה היה הנורמלי הישן היה, אני גרה עם עצמי, הנורמלי החדש, אני לא גרה לבד יותר. יש כאן עוד בן אדם שאני צריכה להתחשב בו, לכן זה משבר. משבר הילד הראשון, עוד הפעם, יש כאן שניים שהם זוג, ובא משהו עכשיו באמצע ומפריד אותם. הוא גם מחבר אותם, אבל קודם הוא מפריד אותם. כשנכנס ילד למשפחה, הילד הראשון, זה המון זוזה בתוך הקשר, המון זוזה בתוך הקשר, צריכים לעשות מקום. צריכים לעשות מקום וצריכים גם למצוא את הקשר בינינו מחדש, כי אנחנו כבר לא לבד יותר, לכן זה משבר. וכך הלאה וכך הלאה. אז בעצם משבר הוא אתגר, שאם אנחנו צולחים אותו, מצליחים לעבור אותו כמו שצריך, אז אנחנו משיגים משהו שבלעדיו אי אפשר היה להשיג. משהו חדש, משהו שהוא טוב יותר, אם אנחנו מצליחים לעבור אותו. אז היום נתייחס טיפה גם לעניין של המשבר של השנה השביעית, כי אנחנו במספר 7 ולכן אנחנו שם. אז במושגים של ימינו, כשאנשים חיים גם כזוג, גם בלי נישואים, אז המשבר לאו דווקא יחול בשנה השביעית לנישואים, אלא בשנה השביעית של הקשר. אנחנו מתחילים, מדברים על 7 מהיום שאנחנו התחברנו והתחלנו להיות ביחד. אז אנחנו רואים שהמחזוריות הזאת, שאמרתי שאני לא מבינה אותה, היא חוזרת גם בתוך, לא רק בבריאה של הקדוש ברוך הוא, אלא גם בתוך החיים הפרטיים שלנו, בתוך הקשר שלנו עם בני הזוג שלנו, שזה אחד הקשרים שאמורים להיות הכי ארוכים של החיים שלנו, הכי משמעותיים והכי ארוכים של החיים שלנו. אז משבר השנה השביעית הוא במהותו, אני אסביר את זה יותר, זה בעצם המחיר של הצד השני של המטבע, ואני אסביר למה אני מתכוונת. צריכים לקחת את זה כאקסיומה, כי זה טבע הדברים, זה לא משהו שאנחנו עושים אותו בכוונה, זה ככה זה. כמו שפרח שפורח עתיד לנבול, גם ככה התכונות שאנחנו מתאהבים בהן הופכות להיות אבן הרועץ של מערכת היחסים. ומתי מרגישים את זה? בשיא של השיא, בשנה השביעית. זה הזמן שבו הדברים ממש יוצאים מהמצב, מאיזון, ומתחילים להריד את אמות הסיפים של הקשר. זה מה היה בשביל. אז זה כל 7 שנים? אני צריכה להתחיל להיזכר, יאללה. אוקיי. אז בוא נחשוב ככה. קודם כל, צריכים להבין שזה נורמלי וזה קורה. זאת אומרת, זה לא דבר שהוא יוצא דופן, זה קורה לכולם וזה נורמלי שזה קורה. בצורה לא מודעת, כשאנחנו מתאהבים, אנחנו בעצם מתאהבים במה שיש לבן אדם השני לתת לנו, כדי למלא משהו שחסר לנו. זה בצורה לא מודעת קורה, אנחנו לא חושבים על זה, אנחנו לא מתכוונים לזה, זה הכימיה הזאת שאנחנו מדברים עליה, שאנחנו נדבקים עליה, זה גם קורה לנו לא רק עם בני זוג, זה קורה לנו גם עם חברות, שפתאום יש איזה מין חיבור כזה, של דבק כזה, שמרגישים יאו, אנחנו מכירים שנים, והרגע הכרנו. זה מין לך יש, או לך יש משהו לתת לי, שחסר לי. ואני מאוהבת בזה, אני מאוהבת בזה כי זה ממלא לי משהו ששנים אני מסתובבת עם חוסר ממנו. לוקח בערך 6 שנים לחוסר הזה להתמלא. ובאיזשהו שלב הוא מתמלא מהבן אדם הזה שאני נמצאת איתו. ואז אני כבר לא זקוקה לדבר הזה שיש לבן אדם השני לתת לי. שהוא כל כך בנדיבות נותן לי אותו כבר 6 שנים. אני כבר לא צריכה את זה יותר, את הדבר הזה. לא רק שאני לא צריכה את זה, זה כבר מתחיל להפריע לי. וזה מציק לי, וזה מעצבן לי, וזה לא נוח לי, ודי תפסיק עם זה כבר. כאילו למה? די. אז עכשיו אנחנו צריכים להבין זה עונת המעבר. אני אתן לכם דוגמה.
למשל, מישהי שמתאהבת בבחור בגלל שהוא שקט. אחרי 6 שנים הוא פלגמט, הוא כבר לא שקט יותר. הוא למד ממנה. מישהי מתאהבת מישהי בגלל שהוא זורם. הוא זורם איתה, הוא זורם מה שהיא רוצה, הוא זורם איתה. אחרי 6 שנים בשנה השביעית, אין לו חוט שדרה לבן אדם. אחרי בחור שקשה לו להכיל, ויש אנשים שזה מה שהם זקוקים, לא מכיל, לא מכיל. אחרי 6 שנים, זה הוא גם לא חושב, אין לו דעה, הוא לא חושב על שום דבר, אין לו דעה על שום דבר. מישהו שבחור מקסים, הוא לא עושה עניין מכלום, לא עושה עניין. מה היא תגיד לו אחרי 6 שנים, בשנה השביעית? אתה אדיש! אתה אדיש! והיא, הוא התאהב בה איזה פלפל, איזה אש, איזה זה, אחרי שבשנה השביעית זה פתיל קצר יש לה לעזרתי. מישהי שהיא שקטה, לא נמרצת, או מישהי שהיא נמרצת, כאילו בשנה השביעית, מישהי שיש לה נמרצת, עושה דברים, אוהבת לעשות דברים, אחרי 6 שנים, בשנה השביעית, האישה הזאת חסרת מנוחה. אין לה מנוחה לאישה, לא יושבת רגע, לא יושבת. מישהי תאהב בה, מלאה צמחת חיים, מסמר הערב, כוכב המסיבה, עושה שמח תמיד לכולם. אחרי 6 שנים בשנה השביעית, בוא נעימה, עייף את זה. זה ככה זה, זה פשוט הצד השני של המטבע. אותה תכונה שבה התאהבנו, מה שהיה חסר לנו, אחרי 6 שנים בשנה השביעית, מוציא לנו את המיץ. מוציא לנו את המיץ. וזה בדוק, וזה אצל כולם, כולם, אצל כל הזוגות. אז איך נשאר? זה עונת מעבר. זה עונת מעבר. את לא זוכרת אפילו. זה עונת מעבר, זה כמו עונת מעבר, זה בערך כמו עכשיו, שלובשים ארוך חם מדי, לובשים קצר קר מדי, לא מתאים, כלום לא מתאים, הכל לא מסתדר. מפריע, מעצבן הכל. שבע זה לא בא בטוב. כן. אז כשהקדוש ברוך הוא מורה לנו עכשיו בפרשות האלה שלנו מה לעשות בשנה, ביום השביעי, בשנה השביעית, בשנה 7x7, הוא אומר לנו לשמוט, לעזוב, להניח, לנוח, לנוח בעצמנו, לתת לאדמה לנוח, לא להתערב לא להתערב בבריאה, להחזיר את סדר הדברים לקדמותו. אז מה אנחנו לוקחים מזה לתוך הזוגיות שלנו? מה אנחנו לוקחים מזה לתוך המערכת יחסים שלנו? זאת אומרת, כשאנחנו בזוגיות חווים את משבר השנה השביעית, או לא משנה בכל קשר שזה יהיה, אנחנו לומדים בעצם לעשות 3 דברים. דבר ראשון, לשמוט, לעזוב ולהניח. זה דבר ראשון, זה כמו ביום השביעי. לזהות שאנחנו במשבר, ולהפסיק את האינטראקציה הפורגנית. קודם כל זה עושים, דבר ראשון. לזהות איפה אנחנו נמצאים. מה? שבע ימים נקיים. לא, אבל לזהות את זה, קודם כל לזהות שאנחנו נמצאים ולעזוב. למה להניח? להניח בעיקר לאינטראקציה הפוגעת, שאנחנו מתחילים, תפסיק, את מעזבנת, להפסיק את זה, לנוח, לקחת צעד אחורה רגע, שנייה צעד אחורה. דבר שני, לנוח, זה הלנוח. לקחת פסק זמן מההתנצחויות, לקחת פסק זמן מהוויכוחים, לקחת בעיקר פסק זמן מהניסיונות לשנות את הבן אדם השני, כן? לקחת צעד אחורה ולעבור למצב של התבוננות, שבו אנחנו מסתכלים על הקשר, על מה אני עושה, על מה הוא עושה, ואיך אנחנו יוצאים מפה למקום אחר. כי אם אנחנו נמשיך להישאר בתוך המקום הזה, אנחנו לא, עוד פעם, אנחנו יותר מדי בפנים, וכשנמצאים יותר מדי בפנים, אי אפשר לראות את התמונה כולה. רואים את הפרטים, הם מוקדים בפרטים, בעניין עצמו, אבל קשה לראות את כל התמונה, קשה לראות את המכלול כולו. אנחנו צריכים לקחת כמה צעדים אחורה, להתחיל ממלא, קודם כל לעזוב, להניח, ואז להתחיל לקחת צעדים אחורנית, כדי להתבונן ולהסתכל על מה קורה, ולבדוק איפה אנחנו עומדים, ולהפסיק מניסיונות לשנות את הבן אדם השני. זה הדבר השני. הדבר השלישי שאנחנו לומדים, ממה שאנחנו מדברים עליו היום, זה להחזיר את הדברים לבראשית. איך זה להחזיר את הדברים לבראשית? כמו שהיינו בתחילת הקשר, להתבונן על בן הזוג שלנו ועל הקשר שלנו בעיניים חדשות. כאילו עכשיו נפגשנו, כאילו עכשיו אנחנו נפגשים, כאילו הכל חדש. לנסות להתחיל מההתחלה, להתחיל מבראשית.
לא מה אני יכולה לשנות בו ומה הוא יכול לתת לי, אלא מה אני יכולה לתת לו. כי אם אנחנו חושבות על תחילת הקשר שהיה לנו, בתחילת הקשר, לא היינו עסוקות במה הוא מביא לי, אלא במה אני נותנת לו, איך אני מפנקת אותו, מה אני עושה לו שיהיה טוב, איך אני משמחת אותו. כל הדברים האלה עשינו בצורה מאוד טבעית בתחילת הקשר. אז אנחנו מוזמנים לעשות את זה עוד הפעם, לחזור לבראשית, להסתכל על הקשר ועל הזוגיות שלנו ועל הבן זוג שלנו בעיניים חדשות, ולא לחפש מה אני יכולה לקבל, אלא מה אני יכולה לתת. שזה משנה את כל הזווית ראייה, משנה את כל איך שאנחנו מסתכלים. כמו שזה היה בהתחלה, כשחיפשנו רק איך לעשות טוב לצד השני, כן? לשם אנחנו צריכות לחזור. אם נעשה את כל הדברים האלה, ויש זוגות שעושים את זה מאוד בטבעיות, ולכן גם הם מצליחים לצלוח את את המשברים, את המשבר הזה ומשברים אחרים. איך אתה עושה את זה כשאתה כועס? הדבר הראשון זה צריכים להניח. זה שלושה שלבים. השלב הראשון זה להניח, להפסיק את האינטראקציה הפוגעת, להבין, אני כועסת, עדיף שאני אשתוק. זה קשה לסמדר, אבל צריך. צריך. מה? אבל הרבה פעמים כשאנחנו נמצאים בקושי, ואנחנו מבינים, ואנחנו יודעים, אם אנחנו יודעים שזה מה שאני צריכה לעשות, אם אני יודעת שזה מה שאני צריכה לעשות, זה כמו שלומדים בהורות. שאני לומד בהורות, למשל, שאני נורא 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 כועסת, למשל, אני זוכרת שפעם נתת לכם איזה טיפ, שאני נורא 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 כועסת על הילד או על הילדה, ובא לי לחנוק אותם, לדמיין אותם כמו שהם היו בני שנתיים, מיד כל הכעס מתפוגג. יש טריקים. אז גם בזוגיות, שאנחנו נמצאים במקום הזה, שאנחנו במשבר של אינטראקציה לא טובה, של אינטראקציה פוגענית, הדבר הראשון לעשות זה לעזוב, להניח, לשמוט, להפסיק את זה מיד. קודם כל להפסיק את מה שאנחנו עושים שפוגע. אז אפשר יהיה לקחת עוד צעד אחורה ולעשות את השלב הבא, שזה להתבונן על הדברים, להפסיק להבין שאנחנו פוגעים בעצמנו ובקשר, בזה שאנחנו כועסים על השני ומנסים לשנות אותו כל הזמן. זה לא מועיל לקשר שלנו. פעם שאל אותי מישהו, לא זוכרת איזה 30 שהיינו נשואים 30 שנה, לא זוכרת, מי שאל אותי, יואו, מה את אומרת, 30 שנה, איך עושים את זה? איך עושים 30 שנה? ובאמת, אני לא חשבתי על זה עד אותו רגע, והדבר הראשון שעלה לי בראש להגיד לו היה, כשהביחד יותר חשוב לי מאני. זה הדבר הראשון שעלה לי בראש. וזה מה שזה בעצם. זה להניח לדברים ולהפסיק לשים את עצמי במרכז, ומה הוא יכול לעשות בשבילי, ואיך אני משנה אותו שיהיה לי יותר טוב. Wedding בא מהמילה we. Wedding, כן. נישואים בא מהמילה לשאת אחד את השני, להרים אחד את השני, להחזיק אחד את השני, לא להרחיק אחד את השני. אז איך בגרמנית נישואים זה היי ראטן? היי ראטן? הגיע מיידיש הרי אץ. מה את אומרת? כדי שאתה יפה. היי ראטן. יש טעות שהרבה הרבה זוגות עושים בשלב הזה, שהם פשוט מפרקים את החבילה. זהו, זה לא הולך, הקשר הזה לא טוב, לא מצליח, לא מסתדר לנו. בואו נפסיק את הקשר ונחפש משהו חדש. באמת, הם מוצאים משהו חדש, ואיזה סבבה שזה בהתחלה. אבל הם רק דוחים את הקץ, עוד שבע שנים יהיה להם אותו דבר. אי אפשר לברוח מזה. זה חוק בטבע, שבע שנים האלה. כמו שזה קבוע בבריאה, אי אפשר לברוח מזה. כל יום שביעי בשבוע זה שבת, וכל שנה שביעי זה שנת שמיטה, ושבע פעמים שבע זה שנת יובל. ויש גם שבע בתוך מערכת היחסים, יש את המחזוריות הזאת גם בתוך מערכת היחסים. במקום לחפש משהו חדש להתאהב בו, אפשר להתאהב במה שכבר יש. לחפש איך מתאהבים במה שכבר יש. ובאמת בדור הזה זה קשה, בזמן הזה זה קשה. כי זה זמן שהכל חדש, לא מתקנים כלום והכל חדש. אז זה באמת קשה וצריכים לעבוד על זה יותר, ולהשקיע בזה יותר, וללמד את זה יותר את הילדים שלנו. באמת. כי זה מיומנות שאין אותה באוויר, היא לא קיימת בזמן הזה שלנו. אז כהורים יש לנו גם את האחריות להעביר את הלמידה הזאת לילדים שלנו. גם על ידי דוגמה אישית, וגם עם ילדים בוגרים אותו, בשיחה, לדבר על זה, שידעו, כי ברגע שאתה יודע ממה להיזהר, אתה יודע שזה נמצא שם, הבור הזה נמצא שם, אתה יודע מה צריכים לעשות כדי לא ליפול לבור הזה, או איך לעבור, איך לבנות גשר מעל, או מה שזה לא יהיה, אז אתה נמצא במקום, ידע זה כוח, לידע יש המון המון כוח. והאמת היא, שאם באמת אנחנו חושבים על זה, בנעליים ישנות הרבה יותר נוח מאשר בנעליים חדשות, זה האמת, כאילו כל אלה שרוצים חדש חדש.
אז לפני שאנחנו עוברים לשיר שלנו, של היום, אני רוצה לאחל לכולנו ל"ג בעומר שמח, ושנזכה לאור ולאש ולהתלהבות של רבי שמעון בר יוחאי, גם בקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא, גם באהבה שלנו של התורה, וגם בזוגיות שלנו אחד עם השני, וגם עם הילדים שלנו, עם החברים שלנו, בחברות שלנו, בכלל עם כל עם ישראל, שנאהב אחד את השני המון. זה מה שאני. אז השיר שלנו, לשיר שלנו היום קוראים כמה טוב שבאת, של ישי ריבו, ואלה המילים. שולחן ארוך, נרות שבת, ואין לי הסבר, אבל שוב טוב לי עכשיו. מפסיק לרוץ, נושם מעט, וכמה טוב.